יום רביעי, 6 בבוקר, קמתי בשעה 5 ואני אחרי אימון. עכשיו תשאלו מה אני עושה ואיך זה קשור אליכם. אז היום בערב הולך להיות מרוץ גיבורים. אנחנו מכבדים את זכרו של בר פלח, זיכרונו לברכה, בוגר שלנו שנפל, היה גם מפקד סיירת נחל. אבל למה אני מזיע ועכשיו אחרי אימון בוקר כשיש את המרוץ בערב? כי במרוץ אני מארגן אותו, דואג שהכל יתקתק, ואני עצמי לא מתאמן. אז איפה אני מכניס את האימון בוקר? את האימון בבוקר. שעה 5 בבוקר קמים. עכשיו, המסר אליכם, חבר'ה. עכשיו אנחנו שבוע לפני החופש הגדול. ואז בחופש הגדול יש שני סוגים של אנשים. כאלה שאומרים, וואלה, לא עושה כלום עכשיו, זורק, רגל על רגל, קם כל יום ב-12. ויש את אלה ששואלים את עצמם, איך אני יכול לקדם את עצמי בתקופה הזאת, כשהזמן שלי בידי. אז אני עובד, אני מכניס אימונים, אני לא מוותר על 3 אימונים בשבוע. אנחנו פעילים כמובן כל הקיץ כדי לתת תוכנית מדהימה. הראש צריך להיות כל הזמן מגמת מצוינות. איפה אני משתפר? עכשיו, מי שהולך לישון, כן הולך לישון ב-3-4 בבוקר ולקום ב-12-1 בצהריים ולפגוע בעצמו, שאני לא מדבר על להכניס לגוף כל מיני דברים לא בריאים, זו בחירה שלכם. אבל תזכרו שברגע שאתם בוחרים את זה, יש לא מעט בני נוער שבוחרים אחרת, והם יתחרו איתכם. ואז כשהם יגיעו למיונים, לגיבושים, וכשהם יצטרכו לעמוד מול המראה, הם ידעו שהם עשו הכל, שהם תרמו, שהם פעלו, שהם קידמו את עצמם. אנחנו נבחנים בשני דברים בסוף. חוזר למשפט של הלל הזקן, אם אין אני לי מי לי, ואם אני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו, אי מתי. כלומר, אם אני לא ידאג לקדם את עצמי, מי יעשה את זה? ואם אני רק לעצמי, אם אני דואג רק לעצמי, אז מה אני? ברור לכם. ואם לא עכשיו, ואם מתי? זאת אומרת, כל מי שמתכנן, כן, אחרי החופש אני אתחיל להיכנס לתוכנית אימונים. חבר'ה, יש אצלנו חבר'ה בכיתה ט' שמתאמנים, מתאמנים חזק ומשתפרים במטרה. קודם כל, לא מסתכלים על גיבושים בי"א, סוף י"א, י"ב. מסתכלים קודם כל על מטרה קרובה, להתקדם, להתפתח ולהשתפר. כל אחד מאיתנו, וזה לא משנה אם אתם צעירים, מבוגרים, כל אחד צריך לשאול את עצמו מה היעד שלו. היעד שלי, אגב, לא לעבור גיבוש. אני גם לא מחפש לרדת מ-6 דקות ב-2000. הספיק לי הגיל שהייתי עם החלומות האלה. המטרות שלי הן היום אחרות. לשמור על הבריאות, לשמור על הכושר, לתת דוגמה לחניכים. ולכן גם אני משקיע, כי לכל אחד צריכה להיות מטרה. בין אם אתם לפני הצבא, בין אם אתם אחרי הצבא. תזכרו, תשאלו את עצמכם כל יום מה אתם עושים בכדי לקדם את עצמכם, בשביל לפתח את עצמכם. שיהיה לכם יום טוב.